שלמות ואור, אם אתם חדשים לערוץ שלי, כל הסרטונים, שמי ורד. אם אתם חדשים לערוץ שלי, כל הסרטונים שאני מעלה הם אינם ערוכים, כלומר, כפי שאני מסריטה אותם, ככה הם עולים ליוטיוב, לכן גם את הפשלה שעשיתי עכשיו אתם רואים. זה סרטון קצרצר, אני עכשיו מנסה לעשות סרטון מחוץ לבית, ולעדכן אתכם קצת מה הולך לקרות אותו. אני מאוד אוהבת לצלם, אני ממש, כאילו אחד התחביבים שלי, חוץ מלהכין חלות, למי שראה את הסרטון של הפרשת התחלה יש לי קישור למטה. נראה לי גם פה אולי יהיה, לאחד פה, רואים לכם בעברית באנגלית, על רגע שהוא יתרגל, השמש עכשיו חושך. עכשיו לא, אני חשוכה לא. אז מה באתי להגיד? כן. יהיה לכם פה כרטיס וגם קישור למטה. אני מאוד אוהבת גם לצלם. ואני ממש אוהבת לצלם, אבל אין לי מי לשתף את זה. לכן אני מחליטה לעשות, אני לא יודעת מתי זה יצא, מתי אני אוכל לשבת ובאמת לעשות את זה ולערוך סרטון. זה יהיה הסרטונים האוסף כאילו של תמונות שאני צילמתי. אני לא יודעת מתי יהיה לי זמן לערוך את זה, אבל תדעו שבעתיד הקרוב אחד מהסרטונים הראשונים יהיה גם בסדרה חדשה של צילומים שאני צילמתי, כל מיני תמונות. אני מקווה שתאהבו את זה, אני לא אדבר בהם, ואפילו אולי אני אעשה מוזיקה, אני לא יודעת, זה עריכה של תמונות ומוזיקה ביחד, ננסה. זה בגדול מה שרציתי להגיד לכם, אני עכשיו בדרך הביתה מסידורים. ופשוט יש אנשים מאחוריי, לא יודעת אם הם רוצים להיות בסרטון או לא. ומה באתי להגיד? וזהו בגדול, זה אחד הדברים שאני רוצה לעשות. אני מקווה שאני אצליח לעמוד בזה. היום יום ראשון, מחר ד' אב, מחר ט"ו באב, אז אגב, השמח לכל החוגגים, חג נישואים שמח לכל הנישואים והנשואות. אולי אני אעלה היום אפילו איזשהו סרטון על עניין השידוכים בעולם הדתי. אולי נעשה אותו באמת. זה עכשיו כזה סרטון של הודעות, ככה ולוגים ככה מחוץ לבית, קצת בשמש הקופחת. ואתם רואים משקפי שמש שלי יפים? תעשו לייק לסרטון אם אתם אוהבים את משקפי שמש, וגם אם לא, תעשו לו לייק אם אתם אוהבים את מה שדיברתי עליו עד עכשיו. ואם אתם צופים בסרטון הזה ואתם לא רשומים לערוץ שלי ומעניין אתכם לראות את הסרטונים העתידיים שלי, תרשמו לערוץ. איך עושים את זה? בצורה מאוד מאוד פשוטה. אתם לוחצים על כפתור ההרשמה או הסאבסקריפשן ואתם צריך להיות איפשהו שם למטה. אני סומכת עליכם שאתם יודעים איפה זה ואם אתם רוצים לקבל התראה. בשנייה וברגע שסרטון חדש שלי עולה לאוויר, תפסתי אותו בסוף הייתה, שסרטון חדש שלי עולה לאוויר, דינג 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 דינג, תקבלו פעם עונה התראות ותקבלו התראה בשנייה וברגע שסרטון חדש שלי עולה לאוויר. תודה רבה שצפיתם. קיץ בריא ושמח ובטוח לכולם. לא לשכוח לשתות מים, לשים כובע, לא כמוני, תשימו כובע על הראש. ונתראה בסרטון הבא. ביי!